يعطيك العافية. شو عم تعمل؟ לבדיקה. לבדיקה? הולכים את זה להי לבדיקה? לבדיקה, לרופא. حلو. לווין? לרפאל. רפאל. حلو. כל הכבוד. כל יום אתם לוקחים את זה לבדיקה או רק מי שחולה? לא, מי זה יש חולה ויש לה דלקת בטין? כן? כן. כמה יש פה בפנים? עדי פיהון? כל הכבשים? 1300. 1300! וואו, הללויה. זה חלב. מה אתה עושה? אני אכתוב מספר שלה. מספר שלה? כל אחד יש לו מספר? בטח. יפה. אנחנו יודעים מי זה אמא שלה, מי זה אבא שלה. זאת אומרת תעודת זהות. כן, יש לה. יפה, יפה. כל הכבוד. הולכים איתה לבדיקה כי הוא חולה? כן. ברפאל אמרת. יש לה בטין דלקת. כן, יפה. שתרגיש טוב. اوكي مين انت شو اسمك؟ محمود منين انت يا محمود؟ مكبلي. شو فيه ايش هم في هون؟ غنم حلابي غنم لحم. حلو. ايش بدك موجود. قد ايه في هون قلت لي؟ 1300 الحلاب. 1300 50 كبش. واو. كبسים. ואיך בלי טליות. בלי טליות. איך מטפלים בזה? כיף מה עושים על מנת לשמור עליהם? בחליבה. חליבה? חליבה, יש 3 אנשים כל הזמן בחליבה. כן. בבוקר, בצהריים קם. יפה. ומה עוד אתה מספר לנו? בטלאים, המלטות. כן. יש המלטות. כן. כן. זה העדר הזה, כל העדר הזה המלטות. כמה, בין כמה הם? למשל את זה. הכבשה גדולה 3 שנים. 3 שנים. ואם אני רוצה עכשיו לקנות, בכמה אני קונה? אני יכול לבוא? אני יכול לבוא? בוא תציע לי אותה מחמוד, שניקח אותה. איפה לה? יפה מחמוד, יפה. כמה שנים אתה פה מחמוד? כמה שנים אתה פה? עדין תסלקון? 10 שנים. 10 שנים? יפה. היי מחמוד, תודה רבה, שוקרן. תודה רבה.